לוקמיה לימפתית כרונית היא הלוקמיה השכיחה ביותר בעולם המערבי. למרות זאת, המחלה פחות מוכרת לקהל הרחב, שברובו נחשף למידע מהתקשורת על לוקמיה חריפה. מה ההבדל בין לוקמיה חריפה ללוקמיה כרונית? הם המאפיינים, הגורמים ושכיחות המחלה? על כך בסרטון הבא. לוקמיה לימפתית כרונית או אם אנחנו רוצים להגדיר אותה בקצרה שיהיה לנו יותר קל CLL שהם ראשי תיבות של כרוניק לימפטיק לוקמיה היא הלוקמיה השכיחה ביותר שאנחנו רואים בעולם המערבי מדובר בלוקמיה עם מהלך כרוני ולא הלוקמיה שמוכרת לנו מהעיתונות שהיא הלוקמיה המפחידה יותר האגרסיבית יותר שמתקדמת מהר כאן מדובר על לאוקמיה עם מהלך איטי שיש בה התרבות של כדוריות דם לבנות שהמקור שלהם הוא במוח העצם. מוח עצם הוא בעצם בית חרושת של הדם והוא מייצר את הכדוריות דם הלבנות. הכדוריות דם הלבנות שמתרבות הולכות ומתיישבות בתוך מערכת הלימפה או בלוטות הלימפה ובלוטות לימפה יש לנו בעצם כמעט בכל אתר בגוף, זה יכול להיות בלוטות לימפה מוגדלות בצוואר, בבתי שחי, במפסעות, בתוך הבטן, בתוך בית החזה. לפעמים הטחול מוגדל ויש איזושהי הרגשה של אי נוחות בבטן, לפעמים הכבד מוגדל, כי למעשה מדובר פה בתאים שהם זורמים בתוך הדם ומסננים כל איבר שהוא. אנחנו יכולים לחיות עם הנוכחות של התאים האלו בשלום. מה זה אומר? זה אומר ששליש מהאנשים לעולם לא יזדקקו לטיפול ב-CLL שלהם. הם רק יהיו במעקב. שליש אחר, אם ההבחנה, המהלך יהיה יותר מהיר והם יזדקקו לטיפול, והשליש האחרון, במהלך תקופת המעקב, קרוב, קרוב לוודאי שיזדקק לאיזשהו טיפול. המחלה היא מחלה של הגיל המבוגר. הגיל הממוצע שאנשים חולים ב-CLL הוא 72, כאשר אנחנו באופן נדיר רואים אותה אצל אנשים צעירים פחות מגיל 40. מחלה יותר שכיחה אצל גברים מאשר אצל נשים, ואנחנו רואים אותה יותר דווקא אצלנו בארץ, כי היא יותר שכיחה אצל יהודים אשכנזים. תמיד שואלים אותי את, את השאלה היא למה זה קורה. מה הגורם שפתאום מופיעה לוקמיה, ואנחנו באמת לא יודעים. אנחנו לא יודעים להגיד מה גורם ל-CLL. יש מיעוט של מקרים של משפחות שיש להם CLL, אבל זה מאוד נדיר, וברוב המקרים זה ממצא אקראי שרופא משפחה מזהה, ומפנה למעקב אצל ההמטולוג שזו המומחיות שלו.